שייקה, מזל טוב ליום הולדת 29, מאחל הרבה אושר, בריאות, חוקים ונשיקות. ביי. שייקה. מזל טוב לרגל יום הולדתך. מזל טוב לרגל יום הולדתך. אנו מאחלים לך. אנו מאחלים לך. הרבה שמחה ואושר. הרבה שמחה ואושר. הצלחה בכל טוב. הצלחה בכל טוב. וחשוב בריאות. תסתכלי לו בעיניים. שייקה, אנחנו לא מכירים הרבה זמן. אבל למרות שזה בן אדם שלך, מה היה במזל? כן. שייקה כפרה, מזל טוב, הגעת לגיל 29, יש לך עוד שנה לחגוג, ואני מקווה שעוד איזה כמה שנים טובות שתראה את הוידאו הזה, תזכור מי מדבר אליך, זה אני צ'יקון, שמעון. סיימון. סיימון. יאללה, פקה לחגיגה. צ'יקון עם מילות חוכמה מתוך שינה. זלו, שייקה! שייקה, אנחנו מסיימים פיצה לקצה. רק בזכותך יש פיצה היום, ורק בזכותך הבית שלי, מה זה? את הברנקל. ניקיתי לו את הבית בשביל להשיג מצלמה. אפשר לראות את אני הכי טוב של החיים שלי.